הנה, וואי, וואי. הנה, יו. אפלה, קטן קטן. הנה, הופה! יש! יש! בטח! איזו חתיכה! יש! יש! כל נעילה ברכה. יש. הנה, יו! וואי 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 וואי. וואי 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 זה גדול. וואי, לקח לי... כן. וואו! יסט! זה גם כן, לא בסדר. וואו, איזה זריקה. הנה, הנה! הופה! וואו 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 וואו! יואו! ארז, זה גדול! ליאור! לא, לא, הוא פה. לא, לא, הוא פה, אני מביא אותו. רגע, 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 כמה כיף לי. רגע, רגע, ליאור, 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 תן לי רגע, יא שבאב. לא, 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 לא. איזה חתיכה יפה, דודו! לא, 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 אני מביא אותו לפה. אני מביא אותו לפה! גילינו את הבית קפה. מלבלב! בוקר מלבלב, חברים. כמה כיף. יש! הנה, תוקף לי. יואו! הנה, הנה! אמרתי לך תוקף. יש שבאב! גילינו את הבית קפה. פסקה. הנה, וואי. וואו, וואו, וואו. פסקה. התחלנו קצת צולע. וואי, הנה, יואו. הנה, התחלנו. יש שבאב, התחלנו. זהו. התחלנו. יש. הנה. הופה. וואו, וואו. וואו. יש. וואו. כמה כיף. יש. הנה, אפלה. קטן, אבל זה הקטן. גדול יהיה. הנה, תוקף. אוי, הנה, תראה את החכה. הנה, תפסתי. מה אני אומר לך? וואו! מה? תקף. כמה כיף לנו! איזו חתיכה, הופה, שלה ביוקר. יש. הנה.
הופה. איך הם אוהבים ימינה? הם ימנים. פסקה. הופה. הופה. ארוכת ראש יש שבב. ארוכת ראש חברים. יש.